מה שאני עושה למעשה זה עוזרת לבעלי עסקים לדבר עם הלקוחות שלהם בצורה שתהיה בשפה של הלקוחות, בשפה המובנת. לא בסיסמאות שאנחנו רוצים להדביק לעצמנו כדי להיראות מעניינים ואטרקטיביים בעיני הלקוחות, אלא לדבר בשפה של הלקוח. אם הלקוח יש לו איזשהו כאב, יש לו איזשהו צורך, אנחנו צריכים לדבר על הכאב ועל הצורך של הלקוח ולא על הדברים הנהדרים שאנחנו עושים בסיסמאות. עכשיו, הדרך לעשות את זה היא למעשה במה שאנחנו עושות פה. אני פשוט מושיבה אותם על ידי ומראיינת אותם, וכך אני מובילה אותם לספר על העסק שלהם, כמו שעשיתי איתך, בצורה שתקיף לפחות לדעתי וגם לדעת מי שאני מראיינת את כל הדברים החשובים שנוגעים בדיוק לתועלות של הלקוחות. לאיזה לקוחות זה רלוונטי? מי האנשים שבאמת יכולים להיעזר בשירות שלך ולהפיק ממנו את מרב התועלת? אז תראי, היום, בעידן הוידאו, אני אקרא לזה, בעצם כל בעל עסק, ואני אומרת לך עכשיו משהו שבדרך כלל לא צריך להגיד, השירות שלנו לא לכולם, אבל אני אומרת שוידאו, כל בעל עסק צריך שיהיה באתר שלו, כי ככה לקוחות מתוודעים אליו ולומדים לחבב אותו. ואם אין לו אתר, אם אין לו לקוח משל אין אתר, מה ממליצה לו לעשות? אוקיי, אז קודם כל, אם אין לו לקוח אתר, אז יש עוד דרכים להופיע במנוע חיפוש. אתם מכירים, יש מנוע חיפוש קטן שקוראים לו גוגל. וגוגל קנו את יוטיוב, ויוטיוב זה ערוץ וידאו הגדול ביותר בעולם, ערוץ שיתוף הוידאו. אז אם יש לך איזשהו סרטון וידאו, יש לך איזשהו אפילו ראיון באודיו שהקלטת וצירפת אותו לאיזושהי תמונה כפסקול או לאיזה רצף של תמונות, אפשר להעלות אותו ליוטיוב בתור וידאו, ואז עם מילות מפתח, נגיד נטורופתית, אז רושמים נטורופתיה, נטורופתית, או נטורופת בתל אביב, ומילות מפתח מסוימות שאתם יודעים שלקוחות שלכם יחפשו, ואז כשמישהו מחפש את זה, הוידאו ישר קופץ. וגוגל מקפיץ וידאו שנמצא ביוטיוב, כי יש לו אינטרס לקדם את כל סרטוני הוידאו גם כן. אבל אמרתי לעצמי, לא יכול להיות שאני היחידה שהמצלמה כל כך גורמת לה להרגיש לא נוח. הנושא הזה של הפחד מצלמה, אני קוראת לו. מה עושים את האנשים שמפחדים, שיודעים שהם לא יצאו במיטבם מול המדיום הזה? מה הם צריכים לעשות? כן, לא רק שלא יצאו במיטבם, יש אנשים שחושבים שהם לא פוטוגנים בכלל, יש אנשים שהם לא סובלים את עצמם במראה, אז עוד לראות את זה בווידאו, עוד שאחרים יראו. מה שהם עושים, מה שהם צריכים לעשות יותר נכון, הם צריכים לעשות אודיו. זאת אומרת, להקליט או את עצמם, או שיבואו אליי להתראיין, ולהקליט את עצמם באודיו כדי שהלקוחות שלהם יתרשמו. יש איזשהו מחקר מאוד מפורסם שמדבר על איך אנשים מחבבים אותך. אז 55% זה שפת גוף, 38% זה גוון הקול. ולהפסיד 38% זה מאוד חבל. אם אתה לא רוצה להצטלם, אוקיי, הפסדת את ה-55%, אבל למה לבזבז את המשאב הזה, את גוון הקול שלנו? ועוד 7% קטנים בשביל המסר, כן? אז לא להגיד שטויות ב-7%, אבל עדיין זה רק 7%. צריך לתת לזה את העטיפה הנוספת כדי שיהיה אימפקט יותר רציני. אז למעשה אני עוזרת גם לבעלי עסקים שלא רוצים להצטלם, להתראיין, אני מראיינת אותם באודיו, אני פשוט מקליטה בלי לצלם. ואז יש פחות איום. אוקיי, יש מכשיר הקלטה על השולחן, אנחנו יושבים ומדברים בצורה חופשית. לפני זה אנחנו עושים מכנה, בדיוק כמו בראיון וידאו, עושים מכנה, אני עושה תחקיר, שואלת את השאלות, שולחת לבעל העסק את השאלות. כך שהוא יודע על מה הולכים לדבר איתו, זה לא ראיון במקום שהולכים להתקיל אותו, ההפך, המטרה שלי זה להוציא אותך גדולה. להוציא אותך במיטבך, כדי שהלקוחות שלך יבינו מה את עושה ומה התועלת שיהיה להן ממך. אז מה באמת, מה מפיק לקוח שבא אלייך חושף, איפה פוגש את זה ברשת, הלקוח הפוטנציאלי? אוקיי, אז קודם כל אני נותנת לו ביד את הוידאו או את האודיו, ואז הוא יכול לשים את זה באתר שלו, ומי שנכנס לאתר דבר ראשון שומע או רואה. אפשר להעלות את זה ליוטיוב, גם אם זה אודיו, כמו שאמרתי, אפשר לצרף את זה לאיזושהי מצגת של תמונות רצות רלוונטיות לעסק, ולשים את זה ביוטיוב. עם המילים, לכתוב שם, גם אם אין לך אתר לפרטים, להתקשר לטלפון זה וזה, למשה מזרחי. ואז כל מי שמחפש את משה מזרחי האינסטלטור בתל אביב, יעלה על הסרטון יוטיוב שלך.
וזה נכון לכל המקצועות. אפשר להעלות את זה לפייסבוק, אפשר להעלות את זה לכל מיני אתרים אחרים שאפשר להעלות וידאו, לשתף את זה באתר שלך, לשתף, אפילו לשים את זה בחתימה באימייל שלך. משום שאתה שולח אימיילים כל כך הרבה במשך היום, אתה כותב שם את המקצוע שלך, שם קישור לאתר, שים גם איזה קישור לוידאו נחמד אליך, אנשים ישמחו לראות מה אתה עושה ולשמוע את הקול שלך. רעיון נחמד, רעיון מרענן. ומה את הכי אוהבת ממה שאת עושה בתפקיד הזה, במפגש הזה עם האנשים? כן, אז תראי, קודם כל המפגש עם האנשים הוא אינטימי, כן? את יועצת ניהולית, אז את מבינה שכשאת שומעת מבן אדם על העסק שלו, פתאום את רואה את העיניים שלו ברקות, הוא פתאום מדבר נורא בהתלהבות. ואני פוגשת אותם גם במקום כזה, לא במקום של ייעוץ, אלא דווקא במקום של לעזור להם לדבר עם הלקוחות. אז אני שואלת אותם את השאלות, והרבה פעמים פתאום נפלים להם הסימונים, אני ממש שומעת גלינג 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 כזה, כי שאלתי שאלה, הם לא חשבו שזה באמת ככה. הם לא חשבו על הניואנס הזה שאני שאלתי ממש בתמימות. אז קודם כל אני עוזרת להם להבין דברים על העסק שלהם, כמישהו תם מבחוץ שבא לשאול את השאלות. ודבר שני, אני גם עוזרת להם לספר על העסק שלהם בחופשיות, כי לעמוד מול מצלמה זה אחרת מאשר לעמוד בשיחה כזאת. ידידותית למשתמש. ידידותית למשתמש, בדיוק. ואת לא צריכה גם לזכור, הנה, את שאלת אותי שאלות ואני פשוט משיבה לך. אני לא צריכה לזכור רגע. אני אמרתי את כל מה שאני רציתי לומר. האחריות היא שלך לשאול אותי את השאלות. האחריות היא שלי לענות לך בהתאם לכל הידע המקצועי שלי ולהבהיר את כל מה שטעון הבהרה. ואם אני לא מספיק ברורה, את תשאלי אותו עוד שאלה להבהרה. ואתם מקדיא אותי. אם פתאום אני מתחילה להתפזר לכל מיני סיפורים שלא שייכים לעניין שלשמו התכנסנו, אז תעצרי אותי, תגידי לי רגע. אבל דיברנו על זה וזה, את מוכנה להבהיר, כשאת נכנסת לאתר של מישהו ואת רואה שהוא התראיין, זה כבר משדרג אותו. עצם המעמד הזה של ראיון גורם לבעל העסק לראות משדרג, כי מישהו חשב שהוא מספיק חשוב בשביל לשאול אותו שאלות על התחום שלו, אז הוא כנראה אוטוריטה.